ידעתי תקע מספרים. אחד מהם, היה נקרא, מוכרי הסיגריות בכיכר שלושת הצלבים. זה הילדים בגטו ורשה, שחו דרך הביוב, מכרו סיגריות וחזו. אחד מהם קראו לו דרך אגב יורק, לא אזכיר שיש לך, אבל תבינו למה. זה סיפור אחד. לימים עשיתי קורס חובשים קרביים, ואני באתי יחידי מחיל אוויר, והיה לי חבר טוב מסיירת גולני שהיה בקורס, אז הצטרפתי לחמישייה. ביניהם פגשתי בחור מדהים, שאין לו חברים ממש, בשם איתן פלונסקי. ואיתן, במלחמת יום כיפור נהרג, קיבל צל"ש, כשהוא בשיח הרמון הלך למפקד הסיירת, קיבל כדור, והוא עשה את הטעות ורץ להציל אותו, אז גם הוא קיבל כדור בראש. זה סיפור שני. סיפור שלישי, 1977, אני בלונדון, פעם ראשונה בחוץ לארץ. בלונדון. כן, בלונדון, ערב יום כיפור. ערב יום כיפור. וכך רציתי לקרוא מילה בעברית, וכמו כל ילד נער או מתבגר שנוסע, ספרתי כל יום כמה כסף יש לי, חילקתי מספר ימים, ואמרתי, אם אני לא אוכל שתי ארוחות, אני יכול לקנות את ידיעות אחרונות. וקניתי. וישבתי בריג'נט פארק, ואני קורא פתאום. מלחמה. על, לא, 1977. ואני קורא על יורק מקיבוץ מגידו, שאיבד את בנו יחידו, איתן פלונסקי. כבר השמיים נפלו, כמובן בכיתי. איך הכל, וכל כך כעסתי שלא ידעתי שאיתן, זה הבן שלו, יש לו שתי בנות שנפגשתי איתן אחרי זה, וסיפרתם את הסיפור, שתי אחיות היו לו, אבל בן יחיד, וכל כך כעסתי על עצמי שלא ידעתי לקשר את זה ולהגיד לאיתן איך אני הרצתי את אבא שלו, הוא נפטר לפני שנתיים נדמה לי, אבל זה... והסיפור השני, היה לי כמה ספרים, היה, לא יודע אם אתם מכירים את הספר, שני חברים יצאו לדרך. כן. זה על שני נערים, לא, הם היו ילדים שעברו בין המנזרים, ברחו כל הזמן, וכשניהלתי את סורוקה, היה, לא יודע, בכוונה איזה מקצוע באיזה מקצוע. סליחה שאני מחכה, אין פה אל דירקטור של הוספיטל סורוקה, אל הוספיטל באר שבע. אוקיי. והיה מופיע אחד של דירקטור. שאני מחר לא להגיד, כי אולי אתם מכירים אותו, שהוא עצבן אותי, היה מבוגר, והיו לנו עימותים, ויום אחד יושב איתי, הוא אומר לי, אתה יודע, מעניין לי. אני, אתה מכיר את הספר, שני חברים יצאו לדרך, אמרו, כן, אומר, אני הילד הקטן. וזה שבר אותי, כי אני כאילו, כאילו כעסתי על כל מיני דברים, אתה אומר, על מה אתה כועס? מה שהוא עשה, לעומת מה שאנחנו עושים, זה בלתי נתפס. כן?